נמשיך עם ויבקה צ'ודמני, שזה היהלום שבכתר של ההבדלה. היינו בסלוק ה-21, שזה מדבר על ויירגיה, שזה רינאנסיישן, ויתור, לשחרר, לוותר. אז נעבור על זה עוד פעם. Vairagya or renunciation is the desire to give up all transitory enjoyment, ranging from those of an animate body to those of Brahmanhood, having already known their defects from observation, instruction, and so forth. As vitur, זה הרצון לוותר על כל חוויות או הנאות שהן חולפות, שאז הוא מתאר אותן מהנאות של הגוף ושל סטטוס, של סטטוס? מעמד. ואז הוא ממשיך, having already known their defects, כתוצאה מזה שכבר רואים את הפגמים שלהם, from observation, לאחר התבוננות, הנחיה וכו', וחקירה כמובן לתוך עצמך. אז אפשר לראות שוויתור זה לא דבר שעושים, זה דבר שקורה כתוצאה מהתבוננות, חקירה וראייה של הפגמים. אחרי שרואים את הפגמים, אז בעצם גם עולה הרצון לוותר על זה. כי אם אני לא אראה את הפגמים, לא יעלה בתוכי הרצון לוותר על זה, נכון? נכון? אם אני מזדהה עם מחשבות, ואני לא רואה שזה גורם לי צמצום, סבל, הזדהות, תחושת נפרדות, פחד, מה הסיבה שאני ארצה להפסיק להיצמד למחשבות, להזדהות איתם? אחרי שאני אראה את הפגמים של הזדהות עם המחשבות, ואיך זה מצמצם, ואיך זה משמר פחד, ואיך זה משמר תחושת נפרדות, אז בעצם עכשיו כשההזדהות תעלה, במקום להיצמד אליה, מה אני אתחיל לעשות? לחקור אותה, לבחון אותה, לשאול שאלות סביבה, לעשות הבדלה סביבה. זה אומר אני לא ימשיך להזין אותה. כי כששואלים שאלה סביב מחשבה, אתם לא יכולים להמשיך להיצמד למחשבה. זה או-או. אם המשכתם להיצמד למחשבה, לא באמת שאלתם את השאלה. בסדר? עוד משהו אתם רואים פה? עולה למישהו משהו? יש פה הבדל בין רצון להשיג לרצון לוותר? מבחינת זה שאנחנו רואים שרצון להשיג הוא תמיד יציאה החוצה ורצון לוותר זו תנועה אחרת? כן, כי הרצון לוותר הוא כתוצאה מכמיהה מדחף אז לדעת האמת. כי אם אני אצמד למחשבה, אני רוצה להיות צודק, אני לא רוצה לדעת האמת. רוצה להיות צודק זה אומר רוצה לשמר את אותו אני נפרד שמזוהה עם הגוף, ואז יש מלא רצונות שם. ואותה כמיהה לדעת את האמת היא אחת. זה אומר אותו רצון מאפשר לתודעה לנוע חזרה לעצמך, למקום. הרצון לוותר מאפשר לחקור ולא להיצמד לרצון. אז זה גם שונה. כי
אני רוצה משהו, אני לוקח פעולה החוצה מתוך מקום של חוסר. אני רוצה לוותר כי אני רואה את הפגמים, זה אומר עכשיו אני לוקח פעולה פנימית של לחקור את המחשבות ולשאול שאלות, אני חווה יותר קרבה לעצמי, יותר בהירות, יותר נוכחות, יותר מלאות. רואים את ההבדל? יש שקט, שקט, כשאתה רוצה משהו החוצה, אז יש לך רעש. חוסר מנוחה, וזה ישר מייצר עוד מחשב. אני רוצה לוותר, כשאני מוותרת, אבל רוצה, אז יש רגיעה כזאת. כי פעולה פנימית מאפשרת יותר שקט, ותגובה יוצרת יותר רעש מנטלי. נמשיך לסלוק ה-22. The resting of the mind steadfastly on its goal, namely the source, the self, after having detached itself from manifold sense objects by continually observing their defect is called sama or calmness. בוא נפתח את זה. הוא דיבר קודם באחד הסלוקות על, בסלוק ה-19 הוא דיבר על ארבע איכויות או אולי אמצעים, לא זוכר איזה מיר שמשתחררות, שבעצם ארבע איכויות שנדרשות בשביל שהתודעה תצליח להשתחרר, והוא דיבר עליהם. אחת זה ההבדלה בין מה שאמיתי ולא אמיתי, השנייה זה היעדר הצמדות לתוצאה עתידית, השלישית זה בעצם הוא קורא לזה six attributes, שאחד מהם הוא אומר קמנס, שזה attribute, זה תכונות של התודעה או איכויות של התודעה הבהירה, שאחד מהם זה קמנס. עכשיו הוא מסביר מה זה קמנס, בוא נראה מה זה קמנס. בסלוק ה-22 הוא הסביר מה זה קמנס, כן? אז the resting of the mind steadfastly on its goal, namely the source self. The resting of the mind, זה אומר התודעה נחה steadfastly, באופן רציף, זה steadfastly או מתמשך, על המטרה שלה, שזה בעצם העצמי. זה אומר התודעה ממקדת את תשומת הלב בעצמי. זה מה שחלק אחד שהוא קורא calmness. זה לא שאדם הוא רגוע, זה אומר עצומת לב בשקט. ואז הוא מתאר, הוא מתחיל הפוך, הוא אומר זה מה שקמנס, רק זה after having detached itself from manifold sense object, לאחר שהתודעה לא נצמדת לחמשת החושים, לאובייקטים של העולם, כן? by continually observing their defects, על ידי שהיא באופן רציף רואה את הפגמים. אז זה ככה, זה הפוך. כשהתודעה באופן רציף רואה את הפגמים, היא מפסיקה להיצמד למחשבות או לרשמים שבאים דרך החושים והיא מגיבה אליהם, ואז היא באופן רציף נחה בשקט. זה בעצם הסדר. הסלוקה הזאת היא בעצם הפוכה. הוא מתחיל, הוא אומר התודעה נחה בתוך השקט, זה calmness, ואז הוא מסביר איך מגיעים לזה, ומגיעים לזה
התודעה באופן רציף רואה את הפגמים כשהיא נצמדת למחשבות, או שהיא בתגובה לרשמים שנכנסים דרך החושים, או שהיא בתגובה למחשבות. היא רואה את הפגמים של זה, ככל שהיא רואה את הפגמים של זה, היא מפסיקה להיצמד למחשבות, להזין את זה, ואז התודעה נחה בתוך השקט, בתוך עצמך. זה אומר, השלב הראשון שיש לתודעה לזהות, זה לראות מה? פגמים. את הפגמים. בואו נבין קצת מה זה אומר לראות את הפגמים. אתם יכולים לתת דוגמאות? אוקיי, אז הפגם זה איך אני מגיבה כשאני רואה את המחשבה, כלומר, מה זה אומר, איך אני מגיבה? שיש לה עדיין קשבות למשהו זה. אוקיי, בוא נשאר רגע, איך התודעה מגיבה כשהיא מאמינה למחשבה? היא רוצה את זה, תחושות תחושות שמחזקות את זה. היא מגיבה לזה או לטוב או לרע. זה אומר, כן, זה אומר שבעצם אם זה לרע, מה קורה לה? היא נסגרת, הגוף מתכווץ, הכל יש צמצום, כמו צימוק, כן? מתייבש. זה כל החיות שהייתה בצימוק, בענב, אין, הלכה לאיבוד. כן? זה דוגמה אחת. אם זה לחיוב, מה הבעיה שם? היא רוצה עוד. היא רוצה עוד. ברגע שהיא רוצה עוד, היא בתגובה, היא בתגובה לזה. אם היא תהיה בתגובה לחיוב, היא תמשיך להיות בתגובה לשלילה. כן? זה מבחינתה, זה לא משנה. עוד דוגמאות? עוד דוגמאות של בעצם לראות הפגמים כאשר התודעה מזדהה עם המחשבה. שזה אמיתי, ש... אוקיי, מה גם בזה שהיא חושבת שזה אמיתי? היא הולכת אחרי זה, מגיבה, יש יציאה מדינה. אתה לא רואה את ה... יש לה תקווה, יש סיפורים פה, זה... אוקיי, היא נעה לתוך חלום. פשוט לרגע הזה, למה שקורה באמת. נכון, היא בעצם זזה מהמציאות. היא נעה לתוך חלום. יש עוד דבר שקורה. יש תחושה שאני ישות נפרדת. שם יש תמיד פחד. תחושת ישות נפרדת תמיד זה תחושה של צמצום. לעומת חוויה שהיא חסרת גבולות. חוויית אין סוף בעצם. תחושת צמצום גם היא תמיד היא חוסר מנוחה. כי התודעה שמזוהה עם הגוף היא חסרת מנוחה. אז יש גם מתלווה חוסר מנוחה. כן? גם כשמזדהים עם המחשבות, מתלווה תסכול, התנגדות, שיפוטיות, תגובתיות. מאמץ, כבדות. הפרדות. הפרדות. זמניות. כן. אתה יכול לשאול במשפט השני להסביר מה זה הפרדות? כי אני רואה שתמיד זה איך שאת יודעת לשאול את זה. הפרדות זה אומר... יש אני ויש אחר והשוואתיות, ואז יש סבל. זה דבר אחד, נכון? כי אם את שופטת את עצמך, זה אומר כבר יש נפרדות.
את שופטת את עצמך כתוצאה ממשהו שהשווית אצל האחר, יש נפרדות, סבל. אם את משווה מצב אחד למצב אחר, יש שם נפרדות. יש אני שחובה מצב מסוים ומצב אחר, ולא רוצה את המצב הזה לעומת המצב הקודם, זה אומר סבל. נפרדות, כי יש אני ויש אחר, זה אומר אני נפרד, נפרדתי בדמיון ממי שאני. השקט לא נפרד משום דבר, ואז יש אני שמרגיש אני נפרד, אני ישות אישית, אינדיבידואלית, נפרדת, ועכשיו אני, או שאני יכולה להשפיע על האחר, ואז אני מאוד מתוסכלת כשאני לא מצליחה, שהאחר יהיה כמו שאני רוצה, או לא רוצה, והאחר יכול להשפיע עליי, אז אני מאוד מפחדת. אם הוא ישפיע עליי לטובה, אני אשמח. אם הוא ישפיע עליי לרע, אני יפחד מזה, כן? כי זה יכאב. הכאב יגרום לי לפחד עכשיו. כן? אז זה דוגמאות של ישות נפרדת. בעצם נפרדות זה שהמיין תופס את עצמו כנפרד מהשקט והשלווה. שמזדהים עם המחשבה. אני. אז מתי חווים נפרדות? כשאת רבה עם הבן זוג. כשאת מתווכחת עם עוד בן אדם. תשימו לב מה קורה לכם. זה לא מצב טבעי והרמוני בכלל. נכון. יש שני מחשבות. כן. יש אני שבעצם במערכת יחסים עם מחשבות אחרות. ואז המחשבות האלה משפיעות עליי, או אני רוצה להשפיע על המחשבות האלה. ובגלל שזה הכל דמיוני, אין באמת אני שם. אז זה כל כך חמקמק שאני לא מצליח להשתחרר מהשליה הזאת. זה משהו אמרנו אתמול, שנושא חקירה, אז זה לא גם בין הסוג של אני שחוקר את האני ההוא שסובל? את חוקרת את המחשבות, לא את האני שסובל. והאני הזה הוא לא נפרד מה... כשתחקרי את האני, את תראי מה קורה לו. כשאת חוקרת מחשבה, מה קורה לה? נראה שהיא לא אמיתית. לפני זה קורה לה משהו. היא נעלמת. לא שמתם לב כשאתם מופיעה מחשבה, איך שאתם שואלים שאלה, היא כבר נעלמה? כי יש מחשבה חדשה. נכון, אז זה אומר, כשחוקרים מחשבה, מה קורה לקודמת? נעלמת. כשתחקרו את המחשבה אני, אתם יודעים מה קורה לה? היא נעלמת, כי היא לא קיימת. תשימו לב, תשימו לב במופשט מה קורה. עוד לפני שמת... אני חושב שאני בזמנו אמרת לנו לעשות תרגום כזה של לשבת ולהגיד לעצמנו אני ענייני. נכון, זה ריכוז. כי ככה את בעצם חושפת את המחשבה הזאת. את בעצם חושפת את המחשבה שהמחשבה אני היא רק עוד מחשבה. גם כשחוזרים אחורה בחקירה, אני מתוסכל, מי חושב את זה אני? מי זה אותו אני? האם המחשבה הזאת זה מי שאני? זה, אז בעצם חוקרים אותה, היא נעלמת. לעומת זה, אם אתם שואלים שאלה כמו... שהשאלה מביאה אתכם לשלי.
נגיד... כן, של מי הכאב? אז ברגע שעונים שלי, אני נכפה שם, לא רואים אותו. לכן אני אפילו אין, לא זוכר שאלות כאלה בתוכי, של מי הכאב. לא, מי חושב שזה כואב? אני. ישר השאלות מכוונות לחשוף את האני. כי השלי מכסה על אני. אני אסביר סיבה ותוצאה עוד פעם. סיבה ותוצאה זה כמו זהב וצמיד מזהב. מה שקורה, הצמיד מזהב הוא זה שנראה, והזהב נחבא. או דוגמה שהם נותנים זה פיל מעץ. אז שואלים מישהו מה הוא רואה, אז הוא אומר פיל. הוא לא שם לב שהוא מעץ. הסיבה זה העץ, הפיל ש... ש... curved inside, ש... גילפו בתוך זה, הוא התוצאה, כן? אז עכשיו הסיבה נמצאת בתוך התוצאה, והתוצאה מכסה על הסיבה. ניקח את זה בתודעה, מחשבה היא הסיבה, כשמזדהים איתה, רגש היא התוצאה. כשיש רגש, הרגש מכסה על המחשבה, אני לא רואה איזה מחשבה גורמת לי לרגש, עד שאני לא הולך ודולה, נציף את זה, דולה את זה, נכון? עכשיו, עד כאן זה בהיר? המחשבה אני הסיבה, שלי היא תוצאה. אז כשאני שואל שאלה ואני מגיע לשלי, זה עדיין מכסה על האני. אז כשמתרכזים על האני, מתחילים לשים לב בכלל לאני הזה, וכשחוזרים אחורה, אז רוצים לחשוף את האני, כי האני הוא החוליית גישור בין השקט לגוף, בין השקט והיקום. יש לחשוף אותו. כן? והריכוז, אני הנני בונה, או אני שלווה שלא משתנה, בונה, מרכז את התודעה. ככל שהיא חדה, יהיה ערנות ויכולת עבודה עם מופשטות, שזה מחשבות. כי זה מה שאני עשיתי היום שישב, מה שאמרתי, אני נמי, ואז באמת כל פעם שהגעתי לשקט ושלווה, פתאום היה לי את הפחדים האלה שלי. כי אם מתרכזים על זה, התודעה לא נעה החוצה, אז יש לה רק כיוון, היא מתכנסת פנימה. ואז כשחווים את השקט, הריכוז נגמר. זה כמו היה גשר. זה אומר הגשר, מהגשר, אם אני אלך על הדק ואני מגיע לקצה ובעצם מהקצה אני עושה את הצד הבא ואין לאן לדרוך, אני נופל. הדק גמר את תפקידו. הדק הוא הריכוז והחלל פה זה השקט, זה התודעה בעצם נופלת או מתמוססת לתוך השקט. זה בעצם מי זאת שנופלת? ואז היא יוצאת חזרה, נאחזת בדק, מנסה לצאת, ככה היא נראית. אז חוזרים, מחזירים אותה חזרה לגשר, ועוד פעם עושים את הצער. כן, רק כאנלוגיה, כי זה לא גשמי. שמעתי התייחסות של הקרטון על השאלה של זה, אני יכול לשפר? כן, מה השאלה הייתה? השאלה הייתה אם בחקירה עצמה אין נפרדות, אני אומר, אני חוקר את המחשבה, ויש שם כביכול נפרדות. אז הוא אמר, נפרדות קיימת מלכתחילה כאשר יש את הפחד, וכשאתה עושה את החקירה, אז נכון שיש פה את הנפרדות, רק היא הייתה כבר קיימת קודם, אז תחקור עד שהיא תיפול. אז שיהיה פחות תגובתיות. כן. ואז חוקרים את אותו אני, השלישה. שחושב שהוא נפרד. בגלל זה מאוד מהותי לחשוב, לחקור את האני, את המחשבה האני. רק שיש הרבה הקרנות, זה אומר שלי אמונות, לא יכול לחקור את האני. כי האני שמאמין נחבא בתוך האמונות. הוא בעצם לבא אותם, אסף אותם מבחוץ. כן, אז זה מכסה עליו. אז קודם לחקור את האמונות, כן. את המחשבה. האמונות, ואז לאני. זה בעצם
מהשלי לאני. נתת את הדוגמה של הגלגל של האופניים. נוריד את השפיצים פה, זה... וזה, אם נלך בידע, אפשר לראות שזה התודעה הנמוכה, מי שחוקר אותה זה התודעה הגבוהה. שזה גם עונה לשאלה. רגע, עדיין זה תודעה, היא חוקרת את הנמוכה, ואז כשאין הזדהות עם גוף, התודעה הגבוהה, מה קורה לה? נעלמת לתוך המקור. נכון? התודעה שחושבת ומאמינה שהיא גוף, היא חייבת אובייקטים בשביל להיצמד למחשבות על האובייקטים. כי היא לא נצמדת באמת לאובייקטים. אז נחזור, רק נקריא את הסלוקה. 22. The resting of the mind steadfastly on its goal, namely the self, source, after having detached itself from manifold sense objects by continually observing their defect is called sama or calmness. נכון. נכון, כי בעצם הכיוון שלו הוא נכון, הוא בא מבחוץ פנימה. כשהתודעה מקרינה כבר את העולם, מנקודת המבט אני גוף פיזי, אני בתוך העולם, ואני בתגובה דרך חמשת החושים לאובייקטים של העולם. לכן הוא בא מהכיוון הזה. כן, זה בהיר. כן? אני חלה. אז זה הסיבה. זה אומר, אני מקרין את העולם, ואחרי זה מנקודת המבט אני גוף, אני תופס את העולם, ואני בתגובה לרשמים שנכנסים. אני בתגובה לאיך שמישהו מדבר אליי, זה manifold sense object, זה חוש השמיעה, נכון? זה הכל. אני בתגובה למראה מסוים, אוהב, לא אוהב. אני בתגובה לטעם מסוים, אוהב, לא אוהב. אני בתגובה לריח מסוים, אוהב, לא אוהב. אני בתגובה מה אמרנו? למגע מסוים. אוהב, לא אוהב. וזה בעצם, אני בתגובה לתחושות בגוף. כי דרך חמשת החושים, אני תופס את הגוף הפיזי ואני בתגובה אליהם. כן? שזה בעצם הכי חיצוני. בגלל זה לעבוד עם התחושות, זה עדיין גשמי, זה מבחוץ פנימה. רק זה מאוד טוב. אני ראיתי בישיבה האחרונה שהמיין זה היה מאוד בתגובה והיו פעמים שתשומת לב הייתה על התחושה זה היה בעצם התודעה נעלמה כי הייתה לה רגיז בתחושה ואז היא עמתה מחשבה ואז התחילה איזושהי חקירה והייתה עוד פעם תחילותיות ואז חזרה לתחושה והתנעמה בתחושה והתודעה שוב זה גם אפשרות. נעבור לסלוקה הבאה, 23. והוא ממשיך. Turning both kinds of sense organs away from sense objects and placing them in their respective center is called Dhamma. כאן הוא קורא לזה self-control. רק זה shifting the attention. The best self-withdrawal consists in the mind function ceasing to be affected by external objects. פה רגע ננסה להבין משהו שקראנו. Turning both kinds of sense organs away from sense objects and placing them in their respective centers. בעצם הוא אומר turning both kinds of sense organs. Sense organs, בעצם יש חמשת עברי החושים, חמשת הפעולה. חמשת עברי הפעולה, שזה בעצם דיבור, ידיים, רגליים,
anus וgenitals בעצם. זה החמש דברי הפעולה של כן, פי הטבעת ועברי הרבייה. הוא אומר ידיים, רגליים, פה. אז זה חמשת האיברים של הפעולה. מה בעצם פה הוא אומר? Turning both kinds of sense organs away from sense objects. זה אומר הוא ימשיך בהמשך, הוא ידבר על זה, זה שברגע שעולה רצון מנטלי, אם אני לא ינוע, לא עם הרגליים ואם לא עם הידיים ולא עם הפה, מה יקרה לרצון? יעלה, גם העיניים ירד, ינוח, אנחנו רק בעברי פעולה. עברי פעולה. יש חמשת החושים, יש חמשת עברי הפעולה, יש חמשת הפרנה. כן? ככה הוא בעצם מפרקים את כל הגוף. הכי גשמי, חמשת עברי הפעולה. אחרי זה חמשת החושים. אחרי זה חמשת הפרנה. הוא ידבר על זה, הוא יפרק את הכל. sense organs away from sense objects. אז אני חושב שזה organs of action. כן? כי זה organs, זה לא sense objects, חושים. החושים שתופסים את האובייקטים והאיברים שבעצם פועלים. אז בשביל לעבוד עם רצון, נניח אני רוצה שוקולד. ואני רוצה שוקולד. ואני רוצה שוקולד. ואני אמשיך לשבת לרצות שוקולד. אחרי כמה זמן אני כבר ארצה משהו אחר. כן? רק אם אני יקום ויקח פעולה ואני אוכל את השוקולד, אז אני מזין את הרצון הזה. ואז אני רוצה עוד שוקולד. ואז אני כמובן ארצה עוד שוקולד. אתה לא רואה את הפגמים שלך. נכון. אני לא רואה את הפגם. זאת אומרת שאתה רוצה משהו, אתה רואה משהו, אתה רוצה משהו, אתה צריך למעשה לא לתת פקודות לרגליים, לידיים, לפה, לעשות את זה, לבצע את זה, את מה שאתה רוצה. זה במקום אחד לקטוע את זה. הוא מסביר שתי אפשרויות. אם לא קטעתי את זה במחשבה, ובשביל לקטוע את זה במחשבה וגם בפעולה, יש לי לראות את הפגמים. נכון? הוא דיבר על זה קודם. אם אני לא אראה את הפגם, אני אצמד לזה, וכתוצאה מההצמדות לרצון, גם פעולה פיזית יקרה. זה אומר, אני לא רואה את הפגמים. אוקיי? אז אם אני לא אקח פעולה, בעצם זה נקרא stillness meditation. לרצון לזוז מהתחושה ולא זז. הרצון הזה נחלש, זה אומר הוא מפסיק להיות הדומיננטי שמנהל את הבימה, את הזירה. נראה פה עוד משהו. הוא אומר שבעצם אי אפשר לספק רצון עם החפצים שהוא רוצה. נכון, רצון אי אפשר לספק אותו לעולם. אי אפשר לספק, אבל אני רוצה את המצלמה, אני אקבל את המצלמה, זה לא יפסיק את הרצון, זה רק יעביר את תשומת לב לעוד, או אפילו יגדיל. אז אני רוצה מצלמה יותר גדולה, יותר חדשה, מודל יותר... אני ארצה עכשיו מכונית. מכונית. ואחרי זה אני ארצה משהו אחר, כי בעצם הרצון נע מאובייקט אחד לאובייקט שני, מאובייקט אחד לאובייקט שני, ואם אני מקבל את מה שאני רוצה, בעצם מה שקורה, הרצון נח. אז אני נצמד לרצון רק בגלל סיבה אחת. אני רוצה שהוא ינוח. אני נצמד לרצון כי אני רוצה מנוחה. אז האדם נאור אומר, תנוח, אל תזוז.
תן לרצון לעלות, אל תיקח פעולה והוא ינוח. אתה עולה בך רצון, אתה לוקח כל כך הרבה פעולות בשביל שינוח, תעצור, הוא ינוח יותר מהר. ולכן הוא מצביע, האדם הנאור שסטילנס, שיעדר תנועה, אפילו פיזית, בעצם ממוססת הרבה דברים. כמובן כשיש ראייה ובהירות והבנה. זה מה שהוא אמר מקודם, לשים את תשומת לב, סטיל, נכון, זה גם מה שהוא אמר, לשים את תשומת הלב בשקט, באופן רציף, על הגול, על בעצם מה שהתודעה באמת רוצה. כי מה היא באמת רוצה? היא רוצה לנוח. נכון? אז תן לה לנוח, תמקד את תשומת הלב על השקט, שם היא נחה. יש פה תמונה כזאת של איזה ילד קטן שצועק, אני רוצה שקט, אני רוצה שכל הזמן הוא צועק שהוא רוצה שקט. רק הוא צועק? כן. הוא מפריע לשקט, כי מסתכלים עליו. אוקיי, אז פה, turning both kind of sense organs, נראה, הוא כותב, כן, כאן זה organs of knowledge and organs of action. עברי הפעולה ו-knowledge זה חמשת החושים. Away from sense objects and placing them in their respective centers. זה אומר, ברגע שאתה לא זז, גם העברי הפעולה חוזרים למרכז. נכון? כי אם כשעומדים, הכל חוזר למרכז. והוא אומר, away from sense object, זה אומר, התשומת לב לא יוצאת החוצה, מפנים אותה פנימה. זה אומר, מפנים אותה לאן? או לעצמך, או למחשבות עכשיו. כי העבודה עם המחשבות גם. היא עושה פעולה, אז הם חילקו את כל עברי הפעולה שהם חמישה. לא מדברים בלשלוט על משהו, אנחנו רק מדברים על לראות איך זה מתפרק בגוף, כי הם מחלקים את זה ל-19 חלקים, שזה 5, 5, 5 ו-4 של התודעה, ולפעמים הם מחלקים את זה קצת שונה. רק, זה רק חלוקה לפרק את זה בשביל לראות. כי אז התודעה יכולה להגיד, רגע, למה לפרק? כי אם אני אבין עברי פעולה וחמשת החושים, אז אני יכול לשבת, לא לזוז, לא לדבר, רק כל התשומת לב שלי יוצאת דרך חמשת החושים. אז מה? איפה התשומת לב? מסונכנת עם האובייקטים של העולם, אני לא יוכל לראות ולחפור את המחשבות. ואני בכלל לא יחווה אולי את מי שאני. כן? או התשומת לב נעימה, ואז עולה רצון, או אני לוקח הרבה פעולות החוצה, ואני נניח בהרמוניה עם מה שקורה, רק פעולות פיזיות לא יכולות להביא לשחרור. כן? פעולה פיזית לא יכולה, כי זה הכל מנטלי. או חוויה של השקט, של עצמך.
עכשיו, יכול להיות שהם מדברים על עוד מרכזים, אני לא יודע. יכול להיות שזה ביוגה, הם שמים איברים מסוימים במרכז מסוים, אני לא יודע. רק דבר אחד ברור, אם נלך לתודעה, מה המרכז שלה זה המחשבה אני. נכון? כשאני מתעסק עם האחר, כבר יצאתי, התרחקתי מהמרכז. כשאני מתעסק עם המציאות, יצאתי מהמרכז. כשאני עם המחשבות שלי, אמונות שלי, אני עדיין לא במרכז. כי אני בתגובה אליהם. כשאני סביב אני, התודעה היא במרכז. כן? כי כל המחשבות הן סביב אני, נכון? אני רוצה, לא רוצה, אני אוהב, לא אוהב, אני צריך, אני לא צריך. אני אמור, אני לא אמור. ואז הוא ממשיך. ואז הוא אומר, בעצם turning both kinds of sense organs away from sense objects and placing them in their respective centers is called shifting the attention. בעצם אני מסב את תשומת הלב. אני רוצה לקחת פעולה, אני מסב את תשומת הלב, לא לוקח פעולה. עולה רצון ואני חוקר את הרצון, אני כבר הסבתי את תשומת הלב לחקירה. לא נצמדתי לרצון. ואז זה בעצם, הוא מסביר מה זה shifting the attention, שהוא קורא לזה גם self-control, שליטה עצמית. כי אם עולה בי רצון, ואני לא לוקח פעולה, אז עצמי הזה שאני... אז הספתי את תשומת הלב, נכון? מהרצון? זה אומר, הסבת תשומת הלב היא יכולת של שליטה עצמית. כשאין לי יכולת להסב את תשומת הלב, אין לי שליטה עצמית, זה משתלט עליי. הוא משתלט על התודעה. זה מאוד מזכיר לי את הנושא של, של דיאטות. כמו שאני יודעת מה אחותי לפני שבוע שאמרה לי, אבל אני לא יכולה, אז אמרתי לה, אז תכיני לעצמך מלפפונים חתוכים. אמרתי לי, בסדר, אני אגמור אותם, ואז אני רוצה משהו אחר. אין את השליטה העצמית. בגלל זה... איך מפתחים שליטה עצמית? העבודה הזאת מפתחת. כל פעם שמופיעה לך מחשבה ואת חוקרת אותה, מתפתחת בעצם היכולת להסב את תשומת הלב, אחרת היית נצמדת אליה, פיתחת שליטה עצמית. ואז הוא ממשיך. The best self-withdrawal consists of the mind function ceasing to be affected by external object. הוא אומר, הדרך הכי טובה לנסיגה קשור שהתודעה מפסיקה להיות בתגובה. כאן הוא אומר, affected by external object, רק היא מפסיקה להיות בתגובה או לתחושות או למחשבות. זה אומר שאם נסתכל, התודעה לא תפנה את מבטה פנימה, אם היא ממשיכה להיות בתגובה למחשבות או לתחושות. שזה בעצם אמרנו כל העולם, כל היקום, נכון? גם היה איזה מקום, סוואמי שקראנו, הספר, יש ספר כזה של ראייה עם רמנה, אנמלאי סוואמי. אז הוא אומר, כל עוד, אם תסתכל על הגוף, השיניים לא נושכות את הלשון. ברגע שיש קונפליקט עם מה שקורה, ויש תגובתיות, התודעה לא יכולה להעמיק פני. אין לה את היכולת להעמיק. היא תישאר על פני השטח. זה אומר, כל עוד התודעה היא תגובתית, היא לא יכולה לעשות עבודה עמוקה. יש קודם כל לעשות עבודה עם התגובתיות. למה? כי היא חסרת מנוחה. היא לא שקטה. אז היא לרגע, היא בתגובה, עושים עבודה, והיא כבר בתגובה על משהו אחר. עושים עבודה והיא בתגובה למשהו אחר. ואי אפשר להעמיק ככה. ככה היא לא יכולה לנוח בשקט.
את זה בהזדמנות. אז זה הסלוק ה-23. משהו אתם רואים כתוצאה מזה? עולה למישהו משהו? תסכם את הסלוקה הזאת? לשבת לא לזוז. לשבת לא לזוז זה דבר אחד. זה אומר פחות פעולות פיזיות. זה אומר בייחוד סביב רצונות. רוצה להחליש את הרצון, לא לקחת פעולה במקומות שהם מאתגרים בייחוד, נכון? במקומות שאתם רואים יש שם כבר פגמים. אם אתם לא רואים את הפגמים, אם אתם לא רוצים משהו, תתחילו להתבונן בפגמים. זה אומר, תבחנו מה אתם באמת רוצים ומה הסיבה שיהיה לכם רצון יותר גבוה. דבר שני זה להסב את תשומת הלב. להסב את תשומת הלב מהצמדות למחשבות. ותבדקו, תתבוננו כל פעם שהתודעה בעצם is affected by external object. שהיא בעצם מדמיינת שהיא מושפעת מחפצים חיצוניים. תבדקו את זה ממה היא באמת מושפעת. כן? תראו שהיא מושפעת מזה שהיא בתגובה או לתחושות או למחשבות, ותבחנו, תחקרו, תשאלו שאלות. אז זאת הסלוק ה-23. אנחנו יכולים לעצור עכשיו. צריכה להגיד לפני שלא רוצים משהו, זה בעיקר שלא כשרוצים משהו זה בגלל כשלא רוצים משהו ששאלה, איזושהי מחשבה שאלה, איזשהו סבל שאלה. יכול מאוד להיות, כן. הרצון להסיט את זה. זה הימנעות. כן. להימנע מלחוש מה ש... נכון. זה בישיבה ללא תנועה חווים את זה. אני רוצה לזוז. כן, לא רוצה לחוות את מה ש... אני רוצה לחוות, לא בא להרגיש כל הרגשות הקשים שעולים. נכון. הם לא קשים, הם רק תחושות.